מיקו, מה קרה לך? קיבלת עוד פעם אנגינה. עזריאל. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? אני עכשיו רוצה להסתלבט. למה? אני חושב שאין יותר טוב מלהסתלבט. כי חיים קצרים וקצת משעממים גם. היה לנו אחד בעבודה טורקי, קוראים לו ניסים הטורקי. אז היה סגן אלוף דיבר עם כל העובדים, ואחרי שהוא גמר לדבר, קם ניסים הטורקי ואמר לו, אדון מפקד, אולי אתה יכול נותן לנו אחד דוד שמש על הסמיגים? אז נפלנו מצחוק, במקום להגיד דוד שמש על הצמיגים, על הסמיגים, סמיגים. אדון מפקד, אולי אתה יכול נותן לנו אחד דוד שמש על הסמיגים? חה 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 חה. איזה צחוק היה, אללה. מה לעשות, ככה זה, חיים בזבל. יהיה טוב, יהיה טוב, אללה יודע. ביי. אופיר, מה נשמע? יובל, מה נשמע? בסדר? יופי, גם אני בסדר. מסתלבטים. ביי ביי.